טוב, אנחנו פה באמצע הרחוב, פה שיגע אותי, פה זאתי רצתה חידון. והיא סתם נראית טוב. יאללה, נו מי את? אני שני מק, אני משחקת כדורגל בהפועל פתח תקווה. שחק. שני מק? מה זה, נולדת במקדונלדס? כן, מנהל אבא שלי, מקחמן. איזה עמדה את? כנף. אני פרגיץ, נעים מאוד. איזה מספר? 15. עכשיו אנחנו רוצים שתסבירי, שתראי לנו שגם אישה יכולה להסביר מה זה נבדל, קדימה. נבדל, זה ששחקן מקבל את הכדור אחרי ההגנה, אחרי קו הגנה. יפה מאוד. אם את יודעת את זה, נתן לך 100. מה זה דיפלקשן? זה הפללה על שחורים. איזה הפללה, מה הקשר? טוב, תסבירו לו מה זה דיפלקשן פה בתגובות. מה הקטע עם הידע על הפה של הבנות? אני חייב להבין. לא, זה התאורה. מה הבנים בכיתה חושבים על זה שאת משחקת כדורגל? לא יודעת, רובם כזה רוכבים על אופניים בלי מושב, אז זה לא כזה אכפת. איך מתחילים להגיד לשחקנית כדורגל? מה כובש אותך? שיקח אותי כזה במשחק מרכזי אולי. גדול. יאללה, משפט לסיום פה. מה, אין חיבוק למנחה? אזיקים זה לא נוח.